בסרטון של היום אנחנו הולכים לדרג את כל המדים של קבוצות הכדורגל בליגה הישראלית. אז שנייה לפני שמתחילים תירשמו לערוץ, תעזרו לי להגיע ל100,000 רשומים. כמה זמן כבר זה לוקח? שימו לייק לסרטון הזה ובואו נתחיל. טוב, אז הקבוצה הראשונה שלנו שהיא תהיה במקום ה-13, ולמרות שיש 14 מקומות, יש קבוצה אחת שהחלטתי לוותר עליה בסרטון הזה. אתם כבר כנראה מנחשים לבד למי אני מתכוון. אז במקום ה-13 הפועל ירושלים, והסיבה שהיא במקום ה-13 שהיא פשוט לא הוציאה מדים חדשים, זה אותם מדים כמו העונה הקודמת, שאם אני אקח רגע את המדים עצמם, זה מדים נחמדים מאוד, לא משהו כזה מיוחד, אבל ממה שאני הבנתי הם לא הוציאו מדים חדשים, אין כל כך מה לבדוק אותם יותר מזה, אז מהר מאוד נגיע למקום ה-12. שנייה לפני שממשיכים בסרטון, אני רוצה שתכירו את ג'רזיניו, מותג חולצות הכדורגל הכי מרגש בישראל. אם תמיד חלמתם ללבוש חולצה של הקבוצה או הנבחרת שאתם הכי אוהבים, ג'רזיניו זה המקום. מאות חולצות של קבוצות ונבחרות מכל העולם, ביניהם הליגה האנגלית, הצרפתית, האיטלקית, הגרמנית, הספרדית. רגע, תנו לקחת אוויר. חולצות רטרו הכי יפות בהיסטוריה, שרטרו זה בעצם חולצות מהעבר. חליפות לילדים, חולצות בגרסאות מיוחדות, מדי ליגיונרים ואפילו חולצות מה-NBA. והדבר הכי מטורף ששיגע את כל המדינה, המיסטרי בוקס של ג'רזיניו, שמגיע בכמה אופציות, כמו בוגרים, ילדים, רטרו בוגרים וילדים, ואפילו מיסטרי של יורו 24 והקופה אמריקה. איזה מרגש זה. אז כנסו לג'רזיניו, שלינק לאתר שלהם מופיע לכם בתיאור של הסרטון. בחרו חולצה או חולצות שאתם הכי אוהבים, שימו את הקוד קופון יוגי לקבלת 10% הנחה על כל הקנייה. ואתם מוזמנים לשלוח לי באינסטגרם איזה חולצה הכי אהבתם. אני עונה לכולם. ואחרי שהזמנתם חולצה, בואו נחזור לסרטון. במקום ה-12, שאלוהים, כמה קשה זה למצוא תמונות נורמליות של קבוצות כדורגל בליגה הישראלית. במקום ה-12, עירוני טבריה, שהייתי צריך לנבור כל כך הרבה מקומות ולהוציא תמונה של המדים שלהם. אז כן, ברוכה הבאה לליגת העל עירוני טבריה, אבל כל מה שקשור לנושא המדים, יש לכם עוד הרבה מה לעשות. מה גם שחולצת חוץ לא ראיתי בכלל, אין לי מושג אפילו איך היא נראית. תכף זה די מבאס. תקשיבו טוב, קבוצות ליגת העל, הגיע הזמן שבתחילת שנה תדעו לשווק מדים כמו שצריך, תצלמו את השחקנים עם מדים כמו שצריך. באמת חבל שתבינו שזה תמונות שנלקחו בכלל משערים שהם הפקיעו או מרכבים שיש. זה חלק מלהיות קבוצה מקצוענית, להוציא מדים החוצה. אז כן, עירוני טבריה מקום ה-12, ואנחנו מתקדמים למקום ה-11. במקום ה-11 שהם קצת הבינו איך כן עושים את זה נכון, אבל הביצוע הוא קצת לוקה בחסר. הפועל חיפה במקום ה-11. אני יכול לחלק את הדעה שלי לשתיים. חולצת הבית היא נראית יחסית סבבה, הרבה יותר יפה מהשנים הקודמות, אבל החוץ והשלישית, הלבנה והשחורה, משעממות מאוד, אין בהם כלום. הן נראות כאלה תפלות, בלי שום עניין, ודי משעמם, חבל, אבל נקודה קטנה לחולצת הבית של הפועל חיפה. אם היה להם אופציה, הייתי משחק איתה כל השנה. אז הפועל חיפה במקום ה-11, ואנחנו כבר בטופ 10. זה ליגה קצרה, אנחנו מהר מאוד מתקדמים. במקום ה-10 קבוצה שבאמת מגיע לה את כל הכבוד שבעולם לעלות לליגת העל בשנה כזאת קשה, עירוני קריית שמונה. באמת ספגה שנה נוראית מבחינתה במציאות הכל כך מורכבת שהצפון שלנו נמצא בו, אבל הצליחה לעשות את זה והגיעה לליגת העל, ואלו מדי הבית שלה. לא מצאתי מדי חוץ, אז אני גם לא אשפוט אותה על זה שהם לא השיקו מדי חוץ או לא צילמו אותם, אבל כן למדי הבית שלהם יש קטע מאוד מאוד מגניב. חבל שאי אפשר לראות את כל החולצה. יש פה משהו שאני ממש אהבתי, שדי כאילו מזכיר בעיצוב שלו את החולצת בית של הפועל חיפה, משהו מאוד פראי כזה, והשילוב צבעים הוא נחמד מאוד, זה משתלב מאוד מאוד יפה. דבר שמאוד מאוד מפריע לי במיוחד בשנת 2024, זה גם דומה להפועל חיפה, שיש קבוצות שלובשות דיאדורה. אני קשה לי עם החברה הזאת, זה חברה שמבחינתי כבר צריכה להיעלם, הם לא רלוונטיים בשום צורה למדי כדורגל, לא יודע, שיעשו דברים אחרים. אבל כן, קריית שמונה, החולצה עצמה נחמדה מאוד, היו לה חולצות יותר יפות בעבר, אבל אני אבוא לקראתם בסרטון הזה. ועכשיו שאנחנו עוברים למקום התשיעי, אנחנו מגיעים לסריה של קבוצות שמאוד מאוד אכזבו השנה. הראשונה מביניהם, מכבי תל אביב. אתם קבוצה אלופה, הבאתם כוכב חמישי, מה למען השם קרה לכם כשהצבתם את המדים המזעזעים האלה השנה? באמת היו לכם בשנים האחרונות, לפחות במדי הבית, חולצות שהן יחסית יפות, היו גם כאלה שהן יפות מאוד, אבל השנה מדי הבית עם הספונסר של הפלאפון, זה נראה כאילו חזרתם 30 שנה אחורה. אולי אם הייתם עושים עם הצהוב וכחול בצד ולא לבן, איזה חולצה, באמת אני מסתכל, אני אומר, זה מעצב שיסתכל על בננה אמר, אתה יודע מה?
הבננה תהיה ההשראה שלי לחולצת בית של מכבי תל אביב. יש לה פלוס קטן קטן עם המשבצות בחולצת חוץ שלה, אבל אם אני מסכם את כל מה שקורה פה, מדים מזעזעים, כואב לי הלב על אוהדי מכבי תל אביב. נתתי לכם כל מיני דוגמאות של קבוצות שלובשות צהוב בעולם, אולי אם אתם מחפשים חולצה כדאי לכם לקנות משם, וגם הקבוצות עכשיו שיבואו אחריה זה באמת לא משנה, כי זאת יכלה להיות לפני וזאת יכלה להיות אחרי, גם מאכזבות, כי במקום השמיני מכבי חיפה, שזה הקבוצה שלי. ושוב, גם כאן חולצות מזעזעות. מה שכן קצת שיחק לטובתה זה החולצת חוץ הלבנה, שהיא באמת יפה מאוד, אולי בין החולצות חוץ הכי יפות של מכבי חיפה בשנים האחרונות, אבל חולצת הבית מזעזעת. זה נראה כאילו צחקו על האוהדים של מכבי חיפה. איך נראה שחולצה היא חולצה של כדורגל? נשים עליה צורות שכאילו של כדור. זה כמו שילד קטן אוהב מאוד כדורגל, האבא הולך וקונה לו קלמר שיש בפנים כדור. הנה, הילד אוהב כדורגל, קניתי לו כדור. זה בדיוק זה. מה זה הצורות האלה? זה נראה נורא. ראיתי באחד המשחקים שהם עולים במנהרה, איך הדבר הזה כאילו נוצץ על החזה. חולצה מזעזעת. לא יודע מי חשב לעשות את זה בכלל. אולי החולצת בית הכי מכוערת של מכבי חיפה בהיסטוריה. נוראית. החולצה השלישית נראית כמו חולצת אימון, אפס מחשבה. וגם יש קטע בקבוצות הכדורגל בישראל, שכאילו יש את הצבעים שמזוהים איתה, וזהו, כאילו הם לא נפתחים ליותר מזה. תמיד מכבי חיפה זה ירוק, לבן, שחור, תמיד מכבי תל אביב זה צהוב, כחול, וזה ממש ממש מעצבן אותי. אני רואה קבוצות בחול, אתם רואים את ריאל מדריד, פתאום חולצה שלישית אדומה, ברצלונה פתאום חולצה שלישית לבנה, ארסנל עם כחול או צהוב. תגוונו קצת, תגוונו. יש פה איזה טאבו על צבעים שהוא כל כך מעצבן, ובגלל זה שנה שעברה רציתי בכלל לקנות חולצה של שוער שיש עליה סגול, כי יש דברים יותר יפים. תעשו חולצת בית עם צבע שמזוהה עם הקבוצה, חולצת חוץ אפשר סבבה עם צבעים הופכים, חולצה שלישית תפתחו את הראש קצת. יש קהל שלם שרוצה ללבוש את המדים, אבל נמאס כבר עם אותו דבר. כמה תסכול הוצאתי עכשיו. מכבי חיפה במקום השמיני, יכלה להיות גם תשיעי, יכלה להיות גם עשירי, להתחלף עם מכבי תל אביב ומבחינתי אותו דבר, אבל כן, החולצת חוץ שלה יפהפייה, ממש ממש יפה. אנחנו עוברים לעוד קבוצת טופ בכדורגל הישראלי, שגם כאן יש לה ניצוץ אחד קטן ושניים לים, הפועל באר שבע. אז אני אתחיל קודם במה שיותר אהבתי, וזאת החולצה הלבנה. לדעתי, כמו אצל מכבי חיפה, חולצה יפהפייה, נקייה מאוד, הפס הדק האדום, היומברו, טקסטורה על החולצה הלבנה, יש בה משהו מאוד מאוד מיוחד, מאוד מאוד מודרני, היא נראית חייתית כזאת, משהו בבוער מאוד. אבל אם אני מסתכל על מדי הבית והמדים השלישיים של הפועל באר שבע, שהנה דוגמה לזה שאני מכבד אותה ולא סתם נתתי להם להיות לפני מכבי חיפה ומכבי תל אביב, זה האופציה שהם הלכו על צבע שלא מזוהה עם המועדון, הצבע הכחול. אני מאוד אוהב את זה, אבל במקרה הזה החולצה עצמה היא מכוערת. הבחירה לעלות שלב בצבע חדש זה יפה מאוד, החולצה עצמה מזעזעת. הם כאילו ניסו לייצר סוג של אינטר כזאת, אבל לא עבד להם בכלל. החולצה ממש לא יפה, אני ממש לא אהבתי אותה. מלא בלגן של קווים, אפס מחשבה. וחולצת הבית, מצטער אוהדי הפועל באר שבע, אבל זה חולצת הבית הכי מכוערת שראיתי שלכם. זה נראה כמו מגרדת, בא לי לקחת גזר ולעשות על החולצה ככה, אולי יצא לי איזה תערובת של לביבות. החולצה של שנה שעברה ושלפני שנתיים הרבה יותר יפה. אם אני אוהד הפועל באר שבע, הייתי קונה השנה את חולצת החוץ, היא נראית ממש ממש טוב. במקום השישי זוכת הגביע, מכבי פתח תקווה, שכמעט הצלחתי לגנוב לה את הגביע בסרטון של האייקונים. אבל תלמדו קבוצות ליגת העל, לפחות מהדרג השני או השלישי. ככה מציגים מדים, תמונה של מדי הבית, תמונה של מדי החוץ, זה יכול להיות על השחקנים, זה יכול להיות בנפרד. כל הכבוד מכבי פתח תקווה. עכשיו לגבי החולצה עצמה, חולצה מאוד קלאסית, פשוטה, יפה, אני מאמין שאוהדי מכבי פתח תקווה מאוד יאהבו את החולצה הזאת, אין סיבה שלא. היא לא מיוחדת מאוד, גם לא מכוערת מאוד, היא איפשהו די בין נחמדה ליפה למועדון הזה. אני ממש אהבתי את הכחולה, הלבנה קצת פחות, כי קשה לי שלוקחים צבע ועושים את החולצת החוץ בצבעים ההופכיים שלה. כאילו ממש היא חולצה מדויקת אחד לאחד, היא נראית אותו דבר, ולדעתי כן, מגיע לה המקום השישי. במקום החמישי, שגם פה הייתי צריך לחפור את כל האינטרנט כדי למצוא תמונות של המדים שלהם, שעדיין יש לי פה קצת ספק קטן, הפועל חדרה. כמו שאתם רואים אצל דוניו, יש לנו את מדי הבית. השחקן השני שאין לי מושג מי זה, לובש מדי חוץ שלא הצלחתי למצוא אותם חוץ מהתמונה הזאת. והסיבה שנתתי להם את המקום החמישי זה שאני מאוד מקווה שזה מדי חוץ. אם כן, זה אחד המדים הכי יפים שראיתי של המועדון בכללי ובליגת העל בפרט. אני מאוד אוהב את השילובים, זה גם סוג של יציאה מהקופסה, ורוד עם שחור, תראו איך הכל קופץ. חבל שזה לא מצולם כמו שצריך, חבל שהם לא מציגים מדים כמו שצריך. בסופו של דבר קבוצת כדורגל זה גם מיתוג, ואם עושים מיתוג נכון יכולים גם לעשות הכנסה מאוד מאוד יפה. לא משתמשים בזה וזה חבל. וגם מדי הבית שלהם הם לא רעים בכלל, הם אפילו יפים הייתי אומר. אני אהבתי בשונה מהפועל באר שבע שעשתה את זה עם כחול ושחור, פה זה עם אדום ושחור, וגם הפסים הם קצת יותר דקים. זה אומנם יוצר קצת בלגן בעין בגלל שיש לה את המסגרת שלה. אתם רואים שהשרבולים של החולצת בית הם נקיים, הם
לא כמו אצל הפועל באר שבע על כל השרבולים. יש פה איזה מסגרת מאוד מיוחדת לבלגן עצמו בתוך החולצה, וזה לדעתי מה שמייחד אותה. וואלה, הפועל חדרה, שיחקתם אותה עם מדי חוץ יפהפיים. הכי מצחיק אם זה בסוף מדי השוער שלהם בכלל. מקום חמישי, הפועל חדרה. שפו. כמה קשה זה לדרג את מדעי הכדורגל בליגת העל, רק בגלל שאין תמונות באמת למצוא. קבוצה שהיא במקום הרביעי, שהיא יכלה להיות גם במקום האחרון, ותכף אני אסביר לכם למה. זו מ"ס אשדוד. אני מצאתי שתי תמונות עם שני מדים שונים. יש את החולצה החלקה שהיא מבחינתי מכוערת, משעממת ונראית ממש לא טוב, ויש את החולצה שלובש עומרי בן ארוש, שהיא טיל בליסטי, אחת החולצות הכי יפות שראיתי בליגת העל, אבל אני לא בטוח שהיא חולצה של המועדון. יכול להיות שזה בכלל חולצת אימון או משהו. מ"ס אשדוד. אם זאת החולצה שלכם של המשחקים, אתם יכלתם גם להיות מקום ראשון מבחינתי רק על החולצה הזאת. חולצה נדירה. אני אומר לכם את זה בתור אוהד מכבי חיפה, אני בא לי ללבוש אותה מרוב שהיא יפה. לא יודע, הכל שם חייתי, יש שם משחק כל כך גדול עם צבעים, וכמובן הזהב, שאתם יודעים כמה אני אוהב זהב בחולצות, וגם פה אתם רואים שהשרוול והאזור של הצווארון הוא מנותק מהחולצה עצמה, ובעצם גם פה הוא עושה לה מסגרת מאוד מאוד מרשימה. אתם לא קבוצה שכל כך מתמחה בלהוציא מדים יפים, אבל באמת, אם אלו המדים שלכם, שיחקתם אותה בענק. הגענו לטופ 3, והקבוצה במקום השלישי זאת מכבי נתניה, שבאמת עשתה 0 טעויות, גם בבית, גם בחוץ, גם בשלישית, שאפילו השלישית עשתה קפיצת מדרגה, היא נראית מעולה. אתם רואים את כרם ג'אבר פה עם החולצה יפהפייה. אני מכיר לא מעט אוהדי מכבי נתניה, ואמרתי להם, תקשיבו, אם אתם הולכים לקנות השנה חולצה של מכבי נתניה, תקנו את השלישית הלבנה. יכול להיות שהיא גם החוץ בכלל, אני לא יודע, אבל החולצה הלבנה, יש שם שבירות על החולצה של צורות כמו משולשים כאלה, בגוונים של שחור וצהוב. החולצה עצמה היא נקייה, היא חלקה, וזה מה שהופך אותה ליותר מיוחדת. לא היה צריך להשתגע, הם עשו את זה בנקודות מאוד מאוד נכונות בחולצה. השילוב של הצווארון בשחור וגם בשרוול, זה מוסיף מאוד, זה מקפיץ את החולצה קדימה. דרך אגב, גם החולצה הצהובה וגם החולצה השחורה נראות מעולה, הן ממש ממש יפות. מכבי נתניה, אחלה מדים, אחלה חולצות. ככה גם צריך להציג מדים. אני ממש ממש אהבתי, כל הכבוד לכם באמת. הגענו למקום השני שבשקט הוא יכל להיות גם מקום ראשון. מכבי בני ריינה. באמת מבחינתי החולצה הכחולה שלהם היא החולצה הכי יפה של הקבוצות השנה בליגת העל. נדירה מקסימום, יש בה משהו מאוד מאוד איטלקי. אני אהבתי עליה בצורה קיצונית. הכל שם נכון, השילוב של הזהב, הצווארון שהוא עושה את זה כאילו קצת רטרו, עם הכפתור באמצע, גם הספונסר, הכל כל כך מדויק. באמת, בני ריינה, חולצה פנתיאון, היא לא נראית בכלל חולצה של קבוצה מהליגה הישראלית. זה מהמם מבחינתי, חולצה יפהפייה, וגם החולצה הלבנה שלהם היא חולצה מהממת. בכללי, בני ריינה השנה פגעו בול בכל חולצה שהם הוציאו, גם הבית, גם החוץ, גם השלישית, הלבנה, הצהובה, אולי הצהוב טיפה זוהר מדי, הייתי הולך איזשהו גוון שהוא קצת יותר מת ולא כזה מבריק, זוהר, צורם לעין, אבל החולצה עצמה נראית מדהים. הם שמרו גם על הצווארון שאני ממש ממש אהבתי, והחולצה הלבנה גם, היא נראית כמו איזה ציור של ואן גוך, מיוחדת מאוד. בני ריינה, וואלה תקשיבו, שיחקתם אותה, כל השלוש חולצות פצצה, טופ היסטוריות. זה לא שאני עקבתי אחרי המועדון יותר מדי שנים, אבל זה פשוט נראה מעולה. זה פשוט ככה צריך להיראות חולצות כדורגל, אופנה, סטייל, כל מה שצריך להיות בחולצת כדורגל הוצאתם, ושלושת המדים שלכם. לא סתם הגעתם למקום השני, לא סתם יכלתם גם להיות מקום ראשון, אבל פשוט במקום הראשון יש קבוצה אחת שהיא עשתה היסטוריה בכל המדים שלה. אז הזוכה הגדולה שלנו בסרטון של היום, עם המדים הכי יפים שיצאו לעונת 24-25 בליגה הישראלית, אני בטוח שכבר הבנתם, בית"ר ירושלים. קודם כל, קחו את התמונה של ירדן שועה והחברים פה עם המדים החדשים שלהם, פנתיאון, פסגה, טופ היסטורית. כן, יש קצת, אם אני ממש רוצה לעשות דברים מושלם, יש לי קצת בעיה עם החולצת בית. כאילו הבנתי שהם הלכו על משהו שהוא מזכיר קצת נמר וכאילו חייתי, להראות איזשהו סוג של מלחמה. הייתי קצת מעדן, אבל אם אני מסתכל על כל החבילה, מבחינתי בית"ר ירושלים היא המנצחת הגדולה. החולצה השחורה והלבנה הם אימא'לה ואבא'לה, נדירות מקסימום. באמת, סוף הדרך, אוהדי בית"ר ירושלים, זאת השנה שלכם לרכוש חולצות, כי בשנים הקודמות זה לא היה כזה וואו, תמיד הוצאתם אותו דבר. השנה זה פשוט נראה סוף הדרך. בכלל הלבנה היא נראית כזאת מלכותית, היא נראית כאילו כמו של ריאל מדריד כזה. אני אהבתי עליה. השנה בקבוצות כדורגל בישראל יומברו די הפציצה, אהבתי מאוד. יש עוצמה מאוד חזקה גם בחולצה השחורה. כל הכבוד לכם, באמת חולצות טופ היסטוריות. וכמה אני מקנא באוהדי בית"ר שהקבוצה שלהם הוציאה חולצות כאלה יפות. אולי שנה הבאה מכבי חיפה תוציא משלה. עד כאן חברים, הסרטון שלנו לדירוג מדי הקבוצות של הליגה הישראלית. מקווה מאוד שנהנתם. לא לשכוח להירשם לערוץ, תעזרו לי להגיע ל100,000. שימו לייק על הסרטון הזה ותרשמו לי בתגובות
איזה חולצה מכל הסרטון של היום הכי אהבתם. והנה קפץ לכם עכשיו כאן הסרטון הקודם, אז אם לא ראיתם, כדאי לכם לקפוץ לראות, תלחצו עליו. נתראה בסרטונים הבאים. סריה.